ורש"י ברוח קודשו הוא מאוד עוזר לנו לברר, עוזר לנו להבין, בכבוד. רש"י אומר, שמא יהרוג ושמא יהרג. אז שמא יהרג אולי זה חשש יותר מובן. ועל זה מתייחס, או לזה מתייחס אברבנאל. הוא היה אחד מהראשונים לפני מאות שנים, חי בדור של גירוש ספרד. הוא אומר שבפחד יש שני מושגים. יש מושג אחד בסיסי, הוא נקרא זהירות. כלומר, אם אתה איש אמונה, דבר ראשון, אתה צריך לדעת את המציאות. במציאות, אם עשיו ושנאתו בא עם 400 אנשים, מגמתו מלחמה. אם אתה מזייף שם, כלומר, אתה לא קורא את המציאות נכון, אז זה חורבן. למה? כי אתה לא נערך לסכנה. זה בעצם חשש וזהירות נכונים. בתיארך בהתאם, אנחנו רואים שיעקב אבינו מתכונן לדורון, תפילה ומלחמה. תפילה נמצאת פה בפסקה 1, והפסוקים הראשונים, הצילני נא, והדורון נמצא בהמשך, והמלחמה נמצאת בהמשך פרק ל"ב, פה בפסוקים כ"ד כ"ה, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אז אלה הענפים שמהם יוצא יעקב אבינו להתמודד עם החשש ועם הסכנה מעשיו. אבל עלול להיות מפחד עוד מצב, והוא מצב שלילי. ברגע שהפחד משתק, ברגע שאני לא מתייחס למציאות אלא לדמיון, והדמיון משפיע עליי ומשבש את שיקול דעת. זה בגדול, זה מה שהערבים רוצים, וזה מכוון המאמץ שלו. ברור להם שהם לא יכולים להכניע מדינה בצבא כמו צה"ל עם סכינים. אבל הם חושבים שהם יכולים לפגוע ברוח, במוטיבציה. בעידן של התקשורת, של הטכנולוגיה, של הדמיונות, זה עלול לקרות. לשם זה נדרשת גבורה שהאברבנאל מנסח אותה כך. הוא אומר, זיהי את הסכנה. אתה גם נערך אליה. השאלה השלישית היא, האם אתה מסתער או בורח? תחשבו, אתמול עומד אבא ליד הקבר של הבן שלו. הוא עצמו אח שכול, האבא, בגבעת זאב. מה הוא אומר מתוך כאבו? כי הבן שלו, כשנפצע, ירה במחבל. זה מה שחשוב לאבא. זה גבורת הנפש. וחוזר ואומר, וקרובי משפחה אחרים חוזרים ואומר, אבל לא ישברו אותנו. זה הקרב. במישור הנפשי הפשוט. ולכן, באמת, כפי שאנחנו רואים אצל יעקב אבינו, ראינו את הפסוקים האלה, ויאבק איש עמו, הוא לא בורח. הוא לא מתקפל. זו סוגיה אחת. סוגיה שנייה שהיום היא לא מספיק מבוררת. ולכן היא יכולה מאוד להטעות. היא השאלה שרש"י מנסח בפחד של יעקב אבינו, שמא יהרוג. הפחד הזה מופיע גם בפסקה 4, עוד אצל אברהם אבינו. באיזשהו הקשר בספר בראשית פרק י"ד, נכפתה מלחמה על אברהם אבינו, כי לקחו בשבי את לוט בן אחיו, ואז הוא מצטרף למלחמת 4 מלכים ו5, הוא משחרר את לוט. מסתיים פרק י"ד, מתחיל פרק ט"ו. ובראשית אומרת התורה, השם אומר לאברהם, אל תירא. מבינים חז"ל שהוא כן ירה, באלף. ואז חז"ל שואלים, למה פחד? אז הנה אחת התשובות פה בפסקה 4, שהיא פותחת לפנינו סוגיה מאוד משמעותית בדור שלנו. ברשותכם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן.
רב לוי אמר, לפי שהיה אבינו אברהם מתפחד ואומר. תאמר, אותם אוכלוסים שהרגתי, הרי תוך כדי המלחמה, כדי להציל את לוט, הוא נאלץ להרוג. אז אולי היה בהם צדיק אחד וירא שמיים אחד. כלומר, אולי היה בהם מה שמכונה היום בפינו, חף מפשע, אדם שלא רצה לפגוע ולא רצה לעשות כלום, ואני פגעתי בו. וזה נקרא לפי המדרש, כי הפסוק אמר ככה, זה נקרא פחד. עם ישראל הוא לא צמא דם. בהידרדרויות הכי גדולות שלנו, אנחנו לא מסוגלים להקל מה זה נער בן 12, לוקח סכין. זה לא נתפס בנפש שלנו. אישה לוקחת סכין והורגת, זה לא נמצא אצלנו. זה לא בכלל במושגים זה לא נמצא. אז אם אתה לא יודע שאתה עושה פעולה מוסרית, אתה לא עושה אותה. זה העם שלנו. אברהם אבינו מפחד. עכשיו הקדוש ברוך הוא עונה לו, אני מדלג כמה שורות עד לסוף המדרש. בשורה המתרחבת, כך אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. אותם אוכלוסים שהרגת, קוצים קצוחים היו. כן היה צריך לפגוע בהם. פסוק מישעיהו, והיו עמים מספר ציד וכו'. בעצם, בחלק הראשון של המדרש ובחלק האחרון של המדרש, יש סיכום כזה שאומר, עשית, קרה. אם חז"ל מביאים משל, זה לא על תפארת המליצה. משל במדרשים, בגמרות, תמיד הוא מלמד משהו שבלי המשל לא היינו יודעים אותו. אז מה המשל? בואו נראה באמצע. משל לאחד שהיה עובר לפני פרדסו של מלך. כשהמדרש הביא את חששו של אברהם אבינו, הייתי יכול להבין שהחשש הוא בינו לבין עצמו, מה שמכונה אצלנו מוסר, מצפון, משהו אישי. המדרש מעביר אותנו למישור אחר. יש מלך, יש פרדס. בדבר השלישי ראה חבילה של קוצים בתוך הפרדס, ואז הוא יורד ונוטל אותה. עדיין לא כתוב שהוא מפחד. כלומר, לכאורה זה לא קשור למשל. הנמשל לא קשור לנמשל. אחר כך כתוב, הציץ המלך וראה אותו, ורק אחרי זה כתוב, התחיל מתאמן. כלומר, הפחד של האיש הזה במשל, שהוא לוקח את הקוצים, הפחד הזה הוא מפני המלך. מה חז"ל רוצים להגיד בזה? אמר לו, המלך אומר לו, נמה אתה מתאמן, כמה פועלים הייתי צריך שיקושו אותה, עכשיו שקששת אותה, בוא ותול שכר. זה משנה את כל הגזרה. וזה עומק הבירור הנוקב היום של כל הסוגיה המוסרית. כי המדרש מסרטט פה תנועה מעגלית. מה שהמחשבה השטחית היום, בעיקר התקשורתית, היא לא מעכלת מורכבות. אבל אתה בעד, אתה נגד. זהו, זה מה שיודעת לעשות, ומכניסה את כולנו לסחרור, שאין לנו תמיד יישוב הדעת לחשוב בצורה רצינית. כי מה זה תנועה מעגלית? הרשע הזאת, שאדם כמו אברהם אבינו, איש אמונה, נגיד זה בשפה של היום, איש ארץ ישראל. בשפה של היום, איש ימין. הוא אכפת לו שאולי הוא עושה פעולה לא מוסרית. איך היינו מתייגים אותו היום, את אברהם אבינו? שמאל. היום הכל מחולק. אם אתה דואג לחיים, לשלום, לזכויות אדם, למוסריות, אתה איש שמאל. אם אתה דואג לשטחים, לאדמות, לבתים, למצפים, למאחזים, להמשך הבנייה בישע, אתה איש ימין. ככה נוח לחלק את המציאות. אז מה היינו עושים עם אברהם אבינו? הוא שואל את עצמו שאלה מוסרית. או בלשון אחרת, בגלל שהדיון מול המלך, אין לך פנים לעמוד מול המלך, מול הקדוש ברוך הוא, אם אתה אדם לא מוסרי. שתיאור כזה של אור החיים הקדוש, לפני למעלה מ-250 שנה. תיאור מדהים. משהו מן המשהו מופיע פה בפסקה 9, אבל אולי איזה רקע לה. אמנם זה סוגיה שם בדברים י"ג שעוסקת בתוך עם ישראל. אבל כמה שמדובר בנפש, בעצם אין חילוק. אחרי שהתורה אומרת שאם יש עדים והתראה על עיר שלמה שעובדת עבודה זרה, והם לא מפסיקים, כל העיר חייבת מיתה.
את הציווי הזה מסיים את התורה במילים, ונתן לך רחמים וריחמך. אז גם אור החיים הקדוש, גם מפרשים אחרים לא מבינים למה התורה הוסיפה את זה. לכאורה, יש מצווה, תעשה אותה אומר אור החיים הקדוש. כדי להבין את זה, כך הוא מתאר שם בפירוש שלו. הוא הלך לשאול את הישמעאלים, כת הרוצחים במצוות המלך. מה הוא שאל אותם? הוא אמר להם, תראו, אתם הורגים הרבה. מה קורה לכם בנפש? ענו לו, אחרי שאדם הורג הרבה, נחרט מאיתנו שורש הרחמים. הפכנו בנפש לאכזרים. אין מילה אחרת על כל הדייש האלה וכל הסוג של אכזריות מטורפת, אין מילים אחרות. נחרט שורש הרחמים. אומר אור החיים, ובזה הוא מזכיר לנו את המדרש על אברהם אבינו ואת דברי רש"י על יעקב אבינו. אומר, אנחנו נקיים את מצוות עיר הנידחת, ונהרוג הרבה, ומה יקרה? נשאר אכזריים. אז מה הרווחנו? עשינו מצווה ונהיינו מושחתים. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, ונתן לך רחמים, יחזיר אותנו השם להיות אנשים מוסריים, שאכפת לנו מחיי אדם. לרגע שלחה אותנו השגחה אלוקית לתקן את הנזק של עבודה זרה, ואנחנו חוזרים ואז נהיים בחדש אנשים עם רחמים. זה הבטחה אלוקית. אז הוא שואל, ואת זה הוא כבר לא שאל את הישמעאלים. אז למה כתוב, נתן לך רחמים וריחמך? אומר אור חיים, והיום אנחנו יכולים להבין את זה. מה יהיה באדם מישראל? שהוא אומר, אני לא אכפת לי רחמים. אני עשיתי מצווה, לא אכפת לי רחמים. אומר אור החיים, הברכה האלוקית ונתן לך רחמים, לא תחול בך. רק אם וריחמך, כלומר, רק אם אתה רוצה ברחמים, והשם עונה לך בחיוב, זה יפעל. אתה לא רוצה, לא, הרחמים האלוקים לא יחזור אליך, תשאר אכזר. ולכן אמרתי תנועה מעגלית. ההתחלה של המעגל היא התחלה שאומרת, אני לא רוצה לשפוך דם. עם ישראל, רחמנים בישנים, גם לחסדים. אבל זה רק ההתחלה. כי, מה ראינו במדרש? הרב סולובייצ'יק מתעקש על כך שהמדרש הזה, הוא אומר את האמת היותר גדולה, שסוגיות המוסר הם לא ביני לבין עצמי, או ביני לבין בית המשפט לצדק, מדינת ישראל, או ביני לבין האמריקאים, ביני לבין המלך. כי אם, וזה החלק השני של המעגל, שהיום הוא לא ברור, במיוחד לאור מה שהזכרתי על ימין ושמאל, כי אם המלך, מלך העולם אומר לי, תשמע, אלה קוצים קצוחים, צריך לבאר אותם. ואני מתרשל בזה כי אני מגמגם, כי זה לא נעים, כי זה לא נחמד, ואני לא יודע מה עיתון הארץ יכתוב. אז אני אדם לא מוסרי. אותה מוסריות שדרש ממני המדרש, לשאול אולי אני הורג חפים מפשע, היא לא נשארת מוסריות אישית. צריך עכשיו לפתוח את האופק שלה. אומר סולובייצ'יק, אתה לא בראת את עמלק, אתה לא יודע כמה הוא מזיק לעולם, אז אם אתה מתרשל, אתה אדם לא מוסרי. זה כתוב פה. במדרש, רואים איזו פסקה קטנה כזאת, ב4, בצד שמאל, 2 כוכביות. משפט ידוע. בשם אלוקיש אומר, כל מי שנעשה רחמן במקום אכזרי, סופו שנעשה אכזרי במקום רחמן. התפיסה המוסרית האישית, זאת שאולי לרגע מוחאים לכפיים האמריקאים והאירופאים, היא לא עקבית. כי על אלה שהם אכזריים, התפיסה הזאת מתפשרת איתם. היא לא רוצה סכסוך, אמריקה עושה הסכם עם איראן. תוצאה מזה, המסר מתעוות, ואז מתאכזרים על הרחמנים. כי בעצם, ברגע שהכל בנוי לפי נטיות הלב, אז לקבוצה מסוימת, בגלל כל מיני סיבות, אני לא מפעיל את מידת האכזריות. על קבוצה אחרת שכן נראה לי שהיא צריכה, אני צריך להילחם בה, אז אליה אני מתאכזר, למרות שהם רחמנים. זה הפספוס הגדול בבירור המוסרי היום. ניקח לדוגמה את מה שהוזכר, את בית הדין. אפשר להתקרב, אנשים יקרים, שלא אפנה אליכם את גבי. יש חוק במדינת ישראל.
אין אותו בשום אומה ולשון. החוק הזה אומר, הוא נקרא ככה, חוק המשפט העברי. אם אתה שופט במדינת ישראל ובא לפניך מקרה, אתה חייב ללכת קודם כל למקורות המשפט העברי. נפלא. איזה שופט עושה את זה? נגיד יש 2,000 שופטים, עושים את זה 3, 5. כי יש במדינת ישראל, כידוע מאוד דמוקרטית, כל הזמן אומרים לנו, תגנו על הדמוקרטיה. כל ברור, כל משהו נוקב, מול בית המשפט אומרים, תשמרו על הדמוקרטיה. אז בדמוקרטיה רגילה יש 3 רשויות. יש רשות אחת מחוקקת, זה הכנסת. רשות שנייה מבצעת, זה הממשלה, משרדי הממשלה. ורשות שלישית, שופטת. האם החוק יתקיים או לא? זה הכל. אבל במדינת ישראל ב-15 שנים האחרונות יש 4 רשויות. הרשות הרביעית זה אדם אחד, שלמרות שהוא כבר לא בבית המשפט, הוא רוחו עוד שמה. והיא רשות מפרשת. אומר אותו שופט, הוא לא מתבייש, הוא כותב את זה, הוא אומר את זה בכל בימה. אני אגיד לכם מה כוונת החוק של המשפט העברי. במה דברים אמורים? זה רק במשפט עברי נאור. אבל אם זה משפט עברי לא נאור, אז לא צריך לשמוע לו. קודם כל המחוקק לא אמר את זה. שנית, אם כבר אתה עושה חילוק בין נאור ללא נאור, תגיד לי, מי יקבע? אולי אתה לא נאור? הפרוש, עיתונאי רציתי. אז אני נאור. אדם מחליט על עצמו שהוא נאור, זה לא יכול להיות קנה מידה משפטי. לא, הנאור שאני מחליט זה לפי אמריקה וצרפת וכו' וכו'. אז אתה עושה צחוק מהחוק. החוק אמר שלפני שאתה הולך למשפט האמריקאי, ילך למשפט העברי. עכשיו אתה אומר, לפי המשפט האמריקאי, אני לא הולך למשפט העברי, זה חוכא ואטלולא. אתה לא שומר חוק. אבל הם הצליחו ליצור אווירה שבה יש כאלה שהם תמיד דורשי צדק ודמוקרטיה. תמיד, לא משנה מה הם עושים, לא משנה מה הם אומרים, לא משנה. ויש כאלה שכל זכותם בחיים זה להתנצל כל הזמן, למה הם לא מספיק דמוקרטיים לפי הקבוצה הראשונה. הסוגיה המוסרית היא צריכה להיות מזווית אחרת לגמרי. עצם הרגישות, כפי שדובר עליה בהתחלה, לכך שאנחנו לא רוצים לעשות פעולות לא מוסריות, זה מאלוקים קיבלנו. זה הטבע הישראלי. זה לא ילמד אותנו לא שמאל ולא אמריקה ולא שום גורם חיצוני. ומצד שני, אנחנו רוצים לפתוח את האופק המוסרי ולעשות שליחותו של המלך, ולא לגמגם בה. ואולי זה גם בא לידי ביטוי פה בפסקה 5, שכבר מקרבת אותנו ליעקב אבינו. שבהקשר, לפני שבועיים ראינו את זה בשבת, בהקשר של לידתם, זה יעקב ועשיו, הרי כתוב בין היתר שעשיו הוא אדמוני. מה אומר המדרש? מה אומר אבא בר כהנא? כאילו הוא שופך דמים. זה עשיו. ממשיך המדרש ואומר, כיוון שראה שמואל לדוד אדמוני, דכתיב וישלח ויביאו והוא אדמוני, נתיירא ואמר, זה שופך דמים כעשיו. הרי במלחמת עמלק, העם חמל. אומרים חז"ל, מי זה העם? דואג. דואג האדומי, הוא התחיל להגיד, זה חפים מפשע, קל וחומר מעגלה ערופה, הוא חלק על הצידוק המוסרי של המלחמה. כתוצאה מכך נפסקה מלכותו של שאול. בפועל הוא נמשיך קצת, אבל נפסקה מלכותו. השם אומר לשמואל הנביא, אתה הולך לבית לחם, בבית לחם למשפחת ישי, אתה מקליט בווייז, אתה מגיע לשם, ושם אתה בוחר אחד הבנים למלך. שמואל הנביא עושה, שליחותו, הולך לבית לחם, הולך למשפחת ישי. ואומר לי ישי, אני צריך לבחור מלך. מציב לו ישי, את הבן הראשון, אליאב. גבוה, רציני. אומר שמואל הנביא, לא פחות ולא יותר, אך נגד השם משיחו. כלומר, מצאתי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני שלחתי אותך. שלחתי אותך לבית לחם, שלחתי אותך למשפחת ישי, אבל לא אמרתי לך מי. עד כדי המשפט שכתוב שם, השם יראה ללבב. ואדם יראה לעיניים. מה זה אדם? זה שמואל הנביא, איש קדוש וטהור, תלמיד חכם עצום. אבל לזה השם לא שלח אותו. זאת אומרת, השם לא אמר לו, זה אליאב, אז נגמר. וכך עוברים 7 בנים. אף אחד לא מתאים. מה הבעיה?
הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל הנביא, זה ממשפחת ישי וזה מבית לחם. הוא נמצא במשפחה, אבל כל הבנים לא מתאימים, אז מה עושים? אז הוא אומר שמואל הנביא לישי, תגיד, יש פה עוד אחד בן? אולי לא הראת אותו. זה הזוי. אין דבר כזה שאבא לא הראה את הבנים שלו. במיוחד שהתוצאה תהיה שהוא יהיה מלך. הוא אומר לו, לא, עוד שער הקטן. זה מישהו, לא בדיוק במשפחה, כן בדיוק במשפחה, והוא רואה צאן, הוא לא שייך למלוכה. הוא אומר לו, שמואל הנביא, תביא אותו. מביא את דוד, ומה רואים? שהוא אדמוני. אם אדמוני בתורה זה היה ביטוי של עשיו שופך דמים, אז אולי דוד שופך דמים. זה אותו פחד. אותו פחד של אברהם אבינו. אותו פחד של יעקב אבינו. אותו פחד של שמואל הנביא. זה החלק הראשון של המעגל. כלומר, אנחנו לא מוכנים לעשות דבר שלא ברורה לנו צדקתו המוסרית. אבל גם פה יש חלק שני של המעגל. בדיוק כמו שראינו במדרש הקודם. אומר הקדוש ברוך הוא לשמואל, תסתכל טוב, תראה שהוא כתוב עליו שהוא אדמוני, אבל גם כתוב שהוא עם יפה עיניים. יפה עיניים זה רומז לביטוי עיני העדה, סנהדרין הם הפוסקים לעדה. אמר הקדוש ברוך הוא עם יפה עיניים, עשיו מדעת עצמו הוא הורג, אבל זה מדעת סנהדרין הוא הורג. הייתי בא לקצרין, הייתי אומר לכם, תשמעו, עשיו אוכל חזיר, אבל זה מדעת עצמו. דוד אוכל חזיר מדעת סנהדרין. זה לא היה עובר. לא היינו מסכימים. משמע מלחמה זה לא חזיר. זה תלוי למה אתה עושה אותה, ותלוי איך אתה עושה אותה. זה כוח מסוים בעולם, כיוון שהעולם עוד לא אידיאלי, עוד לא מתנהל בצורה נקייה, אז צריך להשתמש בכוח הזה. צריך להשתמש בו בתארה, צריך להשתמש בו תוך כדי שאיפה שזה יהיה מוסרי, נכון. אבל אי אפשר להפקיר את העולם לעשיו. צריך שליעקב יהיה כוח להילחם. במעילה, שוב אנחנו חוזרים לאותה הגדרה. אם לקחת את הרגישות המוסרית שלך, שהיא מאלוקים, והפכת אותה למערכת שבגללה אתה לא נלחם ברשע, אתה אדם לא מוסרי. סנהדרין זה לא היתר. שולחים אותך לקרב. והשליחות שלך צריכה להיות מוסרית. בהקשר הזה, אתמול היה יום הזיכרון לאלוף משנה דרור ויינברג. הוא היה מפקד חטיבת יהודה. אתמול דיבר ליד הקבר הבן שלו, שהוא היום בר מצווה, שהוא נולד 5 חודשים אחרי הקרב. וקוראים לו דרור נחמיה. ולברית שלו הייתה יומיים לפני פסח, הגיע מי שהיום הוא שר הביטחון, בוגי משה יעלון, הוא היה אז רמטכ"ל נבחר חודשיים בערך 3. וזאת הייתה בעצם שנה לחומת מגן. וביקשו שהוא ידבר, בוגי. אז הוא אמר שכיוון שאנחנו ערב פסח, אז אפשר להשתמש במושגים האלה, הוא אמר, מדינת ישראל וצה"ל השתחררו, יצאו לחירות בחומת מגן. מה הכוונה? אז הוא אמר, התפיסה הביטחונית שהושתתה על הסכמי אוסלו, הייתה שהערבים הם ידאגו לביטחון שלנו. ניתן להם רובים והם ישמרו עלינו. והשעבוד הזה לא נתן אפשרות להילחם בהם. חומת מגן זה היה בעצם הכרעה ראשונה, נכנסים לאזורים האלה, מקצחים את המחבלים ומשנים את כל התמונה. רק אתמול אמר ראש הממשלה, בזכות, בעזרת השם, בזכות חומת מגן, אפשר היום לעשות משהו באזורים האלה, אחרת היינו כבולים, ידינו כבולות. ואז הוא הוסיף משפט, הוא אמר, מדינת ישראל וצה"ל חייבים את חומת מגן לדרור. שהוא הגיע לחברון חצי שנה קודם, והוא עשה בחברון חומת מגן. מה הכוונה? הוא הגיע לשם, במסגרת חפיפה שלו עם המח"ט הקודם, והם הגיעו לאיזה רחוב, ואז המח"ט הקודם אומר לו, פה צריך ללכת עם קפלד, כובע פלדה. אז דרור שואל למה? אז המח"ט אומר לו, כי יורים עלינו פה, המחבלים יורים. אז דרור שואל, ואתם יורים על המחבלים? הוא אומר לו, לא. וכך הוא פגש עוד תחנות, והוא ראה חטיבה שלמה משותקת. במה עוסקת? הרי מי שהתחרה איתו על תפקיד מח"ט צנחנים, זה קצת טיפה נחשף עכשיו לפני כמה חודשים, אבל מי שהתחרה איתו היה גל הירש. גל הירש, כשהוא היה מפקד חטיבת בנימין, הייתה אינתיפאדה בשיאה, הוא המציא שיטה צבאית.
אין אותה בשום עם ולשון, שום מדינה, שום צבא. לא מכירים את השיטה הזאת. השיטה נקראת השתבללות. אני לא מומחה בשבלולים, אבל אני רואה שכשמתקיפים שבלול, מה הוא עושה? מתמגן, הוא נכנס לכוך שלו. זה מה שהצבא עשה. ועוד הגדילו לעשות שמינו אותו, את גל הירש, להיות מפקד בה"ד 1 באותה תקופה. כלומר, השיטה הזאת, על פיה היו אמורים קצינים להילחם. הבין דרור שזאת סכנה לאומית. לא רק סכנה לחברון, או ליישוב היהודי בחברון, או לנוסעים בכביש 60. זה סעיף של סכנה שאנחנו לא מכירים בראש, אבל הוא לא עיקר הסכנה. עיקר הסכנה שהצבא משותק. מה המשמעות מול האויבים? הרי מזהים את זה. אמר ועשה מעשה. והצליח לסחוף איתו גם את אלה שהם תחתיו, אבל לא פחות מזה, גם את אלה שמעליו. בעצם צבא שלם לאט לאט עבר שינוי. ועבר מגננה ומיגון וכל הדברים האלה למלחמה, לחיסול הטרור. כל הקרבות הוא נלחם בלי קפלד ובלי שכפ"ץ. כל מי שמבין בצבא זה סכנת נפשות. אבל הוא הבין שסכנת הנפשות היותר גדולה, הם יישארו משותקים. עכשיו, כמה אתה יכול לתת פקודות לא להשתתק? אם אנשים הם משותקים והם משותקים. משותקים בנפש, הפחד, כמו שנאמר בתחילת הלימוד, הוא שולט עליהם, וגם השיתוק המוסרי, כי הם בטוחים שהם עושים דבר לא מוסרי. זה כל מה שבג"ץ הסביר להם כבר 15 שנה, הסביר להם כל הזמן כמה אנחנו לא מוסריים. וכיוון שהוא נלחם ככה, והרג הרבה מחבלים ככה, עד הקרב האחרון, אז בעצם לאט לאט עוד איתו, עוד אנשים, עוד קצינים, עוד לאט לאט שינה את הכל. לפני חומת מגן. אני זוכר, ב10 ימי תשובה של אותה שנה, אז תמיד הרב אליהו היה עושה סליחות במערת המכפלה. ואז דרור היה מפקד חברון, והוא אמר לרב אליהו, בוא נעלה לגבעת אבו סננה. אבו סננה זה גבעה מעל היישוב היהודי, ובעצם מי שעומד שם רואה את כל היישוב היהודי ככף היד. זה ברור מה קורה אם יש שם מחבלים על הגבעה, ודרור החליט בין יתר הדברים שהוא כובש את הגבעה הזאת, והוא כבש אותה. זה היה בערך שבוע אחרי שהוא כבש אותה, והוא עשה סיור לרב אליהו. בסוף הסיור עומדים מול תצפית ומסתכלים על היישוב היהודי, ואז מישהו שואל דרור, איך אתה יכול להסביר את זה שעוד לא כבשו את הגבעה הזאת קודם? דרור היה אדם מאוד צנוע. לא, בלי הכרזות, בלי שלטים, בלי הפגנות, שקט פנימי עם האמת שלו. אז הוא סינן 2 מילים, ולא הסכים להרחיב. הוא אמר שהראויה מוסרית. דיבר על המוסר. ובאמת, ב30 הספיד אותו, מי שהיה אז אלוף פיקוד מרכז, משה קפלינסקי. הוא אמר שכל השנים הם הרגישו שדרור בא מעולם רוחני מיוחד, שהוא לא קצין רגיל. אבל כיוון שהוא היה בצניעות ולא רוצה לכפות ולא רוצה להציק לאנשים, אז אף אחד לא ידע מי ומה. אבל הוא החליט, קפלינסקי, אחרי התוצאות הנוראיות של הקרב, הוא הולך ללשכה של דרור. הוא רוצה לדעת מה דרור עשה דבר אחרון. נכנס לשם, הוא היה על השולחן, פתוחים 2 ספרים. אחד ספר אורות של הרב קוק, אחד ספר טל חרמון של הרב אבינה. אז הוא אומר, דפדפתי, לא הבנתי הרבה, אבל הבנתי שזה בא מעולם אחר. ובאמת, בסוכות לפני כן, דרור היה באחת הסוכות של רבותיו, של הרב יעקב לבנוני, בדרך לחיים ארוכים. כשהוא נכנס לסוכה, הוא דפק על השולחן, הוא התחיל לצעוק. הוא אמר, תדעו לכם, ישבו שם, רב יעקב ועוד תלמידים. הוא אמר, תדעו לכם, אם אתם לא לומדים ברצינות, אנחנו נכשלים בקרב. אין לנו יצירה, אין לנו תעוזה, אין לנו מעוף, אין כלום. אתם לומדים כמו נמרים, יש לנו כוח. ככה הוא ראה בין רוחו את 2 הצלעות האלה, מפני שבאמת, אם הסוגיה העיקרית, הסוגיה המוסרית, אם אתה לא בא נקי, אז אתה גם לא יכול לעשות את החלק השני של המעגל, אתה גם לא יכול להילחם. כי זה הרי מה שלמדנו קודם, שבלי שיש לנו ודאות בשליחות המוסרית, עם ישראל לא מסוגל לחוץ בנשק, אבל לפעמים, מרוב הרחמים האלה, אני כבר לא עושה את שליחותי המוסרית מול האכזריים, מול המחבלים. אז זה עיוות מוסרי, שכשנוח לחלק את המציאות היום לימין ושמאל, אז בעצם זה מאפשר לאנשים מסוימים, הם אחראים על המוסר, זה העולם שלהם. אבל יש פה
יש פה בירור גדול, שהוא גם קודם כל אישי, גם חינוכי, אבל לא פחות מזה גם ציבורי. שורות, אבל חלק זה על המלחמות. עצם העובדה שאנחנו עם כל קוטננו, עם כל עליבות הנשק שהיה לנו אז מול היווני, וזאת אימפריה מספר אחד בעולם, הרי זה הזוי היום, שנלחם בהם. אבל כיוון שהבנו שהם מקולקלים מוסרית, ובגלל זה הם רוצים לדכא אותנו, אז זה החיים שלנו. אז אנחנו נלחמים. ביום שלישי הבא יש יום זיכרון של הרב משה צבי נריה, שהוא היה בעצם, יחד עם הרב צוקרמן, זכר צדיקים לברכה, מייסדי ישיבות בני עקיבא. אולפנות, ישיבות, בעיקר בתיכון, אבל בשנים האחרונות זה גם הלך לכיוון של חלק מישיבות ההסדר. והוא מתאר, רב נריה, סוגיה שמופיעה בספר חשמונאים, על החשמונאים. שבאיזשהו שלב, היוונים מגלים שיש במערה 1,000 נפש. אז הם אומרים ליהודים בתוך המערה, היוונים אומרים, תצאו, תחלו את השבת. היהודים לא מוכנים. ואז הם אומרים להם, אנחנו הולכים ללחם בכם. היהודים אומרים, אנחנו נמותה בניקיון כפינו, אנחנו לא נחלל את השבת, וכך בפועל נרצחים 1,000 נפש. כשמתתיהו שומע את זה, מתתיהו הוא הרב של המרד, הוא הכהן הגדול של המרד. אז הוא אומר, נהיה בכאב הוא אומר את זה, אם אנחנו נעשה כמו שעשו אחינו במערה, הם מכסים את כולנו. אנחנו נלחם, בנפשנו ותורתנו. שבעצם בהלכות קידוש השם יש 3 הלכות. ככה הרמב"ם בהלכות יסודי התורה, פרק 5. יש הלכה אחת, שהיא, אם אומרים לך בכל התורה כולה, או אתה עובר עבירה, או אתה נהרג, אתה עובר. אתה לא נהרג. זה כל התורה כולה. כאילו עוד שפיכות דמים בעבודה זרה, זה הסוגיה השנייה שם, זה מסירות נפש, אתה מוכן להיהרג ואל יבוא. הסוגיה השלישית נקראת שעת השמד, שאתה חייב למסור את הנפש אז. עכשיו, אם ננסה להבין את אותה קבוצה של המערה, אז הם הבינו שיש גזירה על השבת, שזה שעת השמד, והם מסרו את הנפש על שבת, ולכן הם לא נלחמו. אבל אומר להם מתתיהו, מי אמר לכם שהמטרה של היוונים זה של נחלל שבת? אולי המטרה שלהם להרוג אותנו. השיטה שלהם זה להשתמש במצוות, כי הם יודעים שלעם ישראל נושא השבת הוא קריטי, אז הם יודעים שנמצוא את הנפש ונמות, אז מה הרווחנו? זה תלוי בנקודה השנייה, אומר רב נריה. כי זה לא רק השאלה להגדיר מה שעת השמד, האם היא שעת השמד לאומית או דתית. וגם זאת השאלה הגדולה, האם אתה מאמין שיש לך כוח להילחם. אם הקבוצה של המערה חושבת שאין כוח להילחם, אז בעצם יש 2 אפשרויות. או למות מחללי שבת, או למות שומרי שבת. ברור שעדיף לשמור שבת. אבל אומר רב נריה, אם הקבוצה של מתתיהו אומרת אפשר להילחם, זה לא הברירה למות שומרי שבת או מחללי שבת, בוא נילחם. החידוש שבכוח נפש דוחה שבת זה לא התחיל מהחשמונאים, אבל ההבנה שזאת הגזירה של היוונים, הם רוצים להוציא אותנו בשיווי משקלנו, וההבנה שיש לנו כוח להילחם בגלל אותו מהלך מוסרי, זה נותן כוח לגבור על האימפריה הזאת. וזה בעצם ממשיך כל הדורות בימים ההם. בזמן הזה ישבנו לפני יומיים עם איש, דוקטור, היסטוריון, צבי צמרת, באיזשהו הקשר, אני לא יודע למה הוא מצא נכון להגיד, לתאר את התקופה, הוא היה מאוד קשור לבן גוריון, שיום הזיכרון שלו היה שבוע שעבר, לתאר את התקופה של ערב הקמת המדינה. מתברר, וזה דבר שהציבור כמובן אין לו זכות לדעת, במסגרת הזכויות שלנו, מתברר שהאמריקאים והאירופאים חזרו בהם מהסכמת כ"ט בנובמבר. י"ז כסלו יהיה כ"ט בנובמבר, זה בעצם הפעם בסדרת 3-4 תקופות שאומות העולם החליטו שעם ישראל יכול להקים מדינה. האמריקאים חזרו בהם מזה, והשוודים, וניסו להעביר החלטה באו"ם, שאנחנו לא יכולים להקים מדינה, ושירושלים שייכת לערבים. ומי הציל אותנו? הקדוש ברוך הוא. דרך מה? אמר דבר מדהים. האומה היחידה שבזכותה בעצם בסוף הייתה הכרזת המדינה, הייתה רוסיה.
שבו אדם שחיצונית הוא לא הולך עם כיפה, אבל הוא אמר את זה 10 פעמים את המילה נס. כלומר, יש באופן אמיתי איזה גלגול אלוקי לרגע. התשועה לא יכולה לבוא מאמריקה, מצרפת וכו', אז היא באה ממקום אחר. השעת רצון הזאת עוברת, אנחנו יודעים בדיוק איפה עומדים הרוסים היום. אולי אחרי שהם חטפו מכה מטורקיה, אולי קצת יהיה איזה חשבון נפש שם, אבל אנחנו נמצאים במציאות אחרת לגמרי. זה בעצם אותו מהלך. הקדוש ברוך הוא כל הזמן נותן לנו כוחות. כל הזמן שומר עלינו, נכון? נותן גם משימות. החיים הם לא קלים, ברור. ובאופן טבעי אנחנו כן מבקשים שלא יהיו לנו ייסורים, אבל זה בקשה מבחינתנו. הבקשה היותר גדולה צריכה להיות, תן לנו קדוש ברוך הוא, למשימות שאתה נותן לנו כוחות לעשות. ואז בעצם הגבורה, גם בהקשר הנפשי וגם בהקשר המוסרי, שייכת באמת לתפיסה שאומרת שעם ישראל נולד בשביל משימות. אם יש רשע בעולם, עם ישראל צריך להילחם בו. אין היום מישהו שנלחם ברשע. למרות שאנחנו קטנים, ולמרות שאנחנו חסרי כוח, יחסית למעצמות וכו', מוסרית, העם היחידי, ולכן הוא חוטף. גם חוטף מהערבים, וגם חוטף לא פחות מזה מהאמריקאים והאירופאים, שאומרים אל תעשו כך ואל תפעלו כך, זה לא מוסרי וזה כן מוסרי, ונדמה לנו שהם מנהלי העולם. יש לנו רשימה ארוכה של אלה שחשבו שהם מנהלי העולם, אין מהם, אף אחד לא נשאר. וכך יהיה גם עם הנוכחים, החושבים את עצמם למנהלי העולם. ועם ישראל הוא, כמו שאמר שמואל הנביא, עם הנצח. נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. בשורות טובות, אנשים טובים. חזקו וימצאו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך